שלום לכם. אנחנו שמחים לחנוך היום מגזין שני נוסף לחודש דצמבר. החל מחודש זה אנחנו נשדר שני מגזינים שונים בכל חודש. ומה במגזין הזה? לא הכל אבוד. הסיפור של איציק לוי, מורה הספורט הוותיק, יפתח את המגזין. ולאחריו נעבור למשה קרופניק, גם הוא מורה מימים עברו, שחגג 90. נסיים עם מגירות הזיכרון של האומנית אבי הממון. ואנחנו פותחים עם גבר, ג'ינג'י, הנושק לשנתו ה-81, וגילו לא ניכר בו. הלא הוא המאמן והמחנך שנים רבות של בני נוער ובוגרים, והיום עוסק גם בתחום האימון והשיקום הגופני. ברוך בר סלע ליווה אותו בפעילותו. האירוע היה כמעט לפני 5 שנים. אני הייתי אז באמצע ניסוי בנגב, בעבודה, ופתאום התחלתי להרגיש שהרגל והיד לא מגיבים. לא הרגשתי שום דבר, הייתי באיזה ביקורת איזה רופא, עשיתי ניתוח קטן, וככה ישבתי, סתם אומר לי, האצבע הזאת רועדת לך. לא שמתי לב, אז הבנתי כבר שזה התקיר. בדיוק, פחות 15 שנה. אתמול אתה היית מלך. שמי קורין צרפתי, אני רופאה בכירה בבית חולים לוינשטיין, רופאת שיקום, ואני עובדת במחלקה לשיקום מוחי. כלומר, אנשים בדרך כלל אחרי אירועים מוחיים, הסימנים המקדימים יכולים להיות בכמה אופנים. מה שחשוב בהחלט זה לזהות אותם כמה שיותר מוקדם על מנת להגיע ממש בדקות הראשונות לבית החולים. כשאני, היה לי את האירוע, אז בשבוע הראשון הייתי בטיפול נמרץ, ואמרו לי אשתי שהיא תהיה מוכנה לזה, שתהיה מוכנה לכל דבר. ואני, כשאני הגעתי לבית לוינשטיין, אז אני הייתי במצב של שוכב, לא מדבר, לא כלום. לא ידעתי כלום, לא דיברתי שום דבר. עכשיו, לגבי אותם אנשים שעברו אירוע מוחי, ועברו תהליך שיקום והגיעו לתפקוד מסוים, ההמלצה הכי חשובה שאנחנו כל פעם נותנים למטופלים שלנו, זה להמשיך ולתרגל וללכת, ללכת הרבה, כמה שניתן, כל אחד בקצב שלו. כי ההליכה הזאת היא גם בסופו של דבר תשמר את מה שהם השיגו. הייתי תת אלוף לפני גיל 40 והשתחררתי בשנת 88. איציק יוצא מהכלל ואני מאוד ממליץ להמשיך לשמוע בקולו ולהמשיך להיות אחראי על פעילות. ואני עושה את מה שהוא אומר בכיף. עזוב ידיים. עוד פעם אחת, עזוב ידיים. דברים קטנים, דברים פשוטים, וקצת הפתעות באמצע הדרך, זמנים חולפים. איציק התחיל לעבוד בקאנטרי קלאב בכפר סבא. הוא משמש כמדריך חוגים וכמדריך בחדר הכושר.
עם השנים איציק התחיל לטפל באנשים שעברו אירוע מוחי, הטיפול משולב בעבודה בחדר הכושר ובבריכת השחייה. ואנחנו עוקבים אחריו ועדים לכך שהוא מצליח לשפר במאות אחוזים את התפקוד, המוטורי של אותם אנשים שעוברים את הטיפול הזה. אנחנו זוכים להמון המון ביקורת טובה, מיוחדת מרופאים שמזהים את הטיפול המיוחד שאיציק נותן. אנחנו כקאנטרי מאפשרים לאותם אנשים שעברו אירוע מוחי להגיע לפה בחינם. איציק הוא בחור צנוע, ומי שמכיר אותו יודע שרמת הצניעות שלו היא פשוט בלתי נתפסת. הוא עושה את הדברים בשקט. שמי איציק לוי, נולדתי בשנת 35, גר כיום בשדה ורבורג, בהכשרה עברתי לניר אליהו, והקיבוץ שלח אותי לווינגייט ללמוד. התחלתי את הקריירה שלי בהתעמלות מכשירים, משם עברתי לאתלטיקה קלה. בזמנו לא היו קופצים במות. המקצוע הזה היה אהוב עליי מאוד, כי שולב בו גם האתלט, גם מתעמל וגם אקרובט, כל המרכיבים האלה היו בקפיצה במות. החזקתי כמה שיאים את קפיצה במות במשך 19 שנה. לאחר מכן שילבתי גם את ריצת המשוכות, וגם פה הייתי אלוף 13 שנה. כעבור כמה שנים נסענו לארצות הברית ללמוד את התואר השני. אני מלמד ברוב השנים בתיכון קצנלסון כפר סבא והרצוג כפר סבא, ובין העיסוקים מאמן כושר של קבוצות כדורגל, סיירת מטכ"ל ועוד כמה גופים. אני בתקופה מסוימת עבדתי עם נכי צה"ל ונכי פוליו, הכנתי אותם לאולימפיאדות, וזה נתן לי גם את הרצון לעבוד עם אנשים פגועים ואת הכיוון שהמשכתי בכיוון הזה לאורך שנים, והשתלמתי בנושאים האלה, ואני רואה בזה ייעוד שחשוב לי לא פחות מחינוך גופני בבית ספר או בכל מקום אחר. היי, שלום, הבא, אני. טוב. איך את מרגישה פה? מצוין, בסדר. טוב. אחת. נגיד. עוד להחזיק. ולש. וואו. איציק מעביד אותי לא קל, אבל זה כדאי. הייתי אחות בשדה ורבורג. אני מטופלת על איציק כשש שנים, וזה מאוד עוזר לי, כי אני חושבת שאם לא זה, לא בטוח שהייתי על רגליים. יכול להיות שהייתי כיסא גלגלים כבר. אני מוכן לנסוע גם מטולה לפה, אם איציק פה ואני שם. כשאיציק הגיע אותי, כבר קיבל אותי, הוא אמר לי בהתחלה, תשמע, אנחנו יכולים להתקדם, אנחנו, אף פעם לא אגיד אני, אנחנו, והוא צודק, זה הכל תלוי בך. די מהר אחרי זה אתה מקבל תחושה שאיציק הוא לפני הכל חבר. הוא אחד המדריכים הטובים, אחד האנשים המומחים, הוא משקם אנשים שלקושי זזים אחרי שיוצאים מבעיות רפואיות. אני ראיתי פה כמה אנשים, כן, כשהם הגיעו לכאן, שבקושי זזו, היום הם רצים. איציק לוי זה שם ידוע, זה אחד האנשים שעושה את המלאכה שלו מכל הלב. ואדם משכבה ומעלה, גם מבחינת הגיל, הוא לא צעיר, למעלה מ-80. הוא כבר ב-81. לי זה אורח חיים. אני כל יום קם ב-5 בבוקר ומקדיש את השעתיים הראשונות לאימון אישי שלי, שכולל כושר אירובי, גמישות, כוח ידיים, בטן, כל המרכיבים של הכושר הגופני. אני בעזרת הכושר הגופני הזה מסוגל לתפקד מהבוקר עד הערב. אין אדם שנפגע באיזשהו מחלה או קושי שאי אפשר לשקם אותו או לקדם אותו במצבו הנוכחי. הניסיון שלי הראה שאנשים
תפקדו או מתפקדים היום בצורה יוצאת מן הכלל. ואיך נשארת בלי תשובה, עוד לא הספקת לעזור. ומה נשאר מכל אהבה? גם הכתבה הבאה מביאה לנו מורה שפרש לפני ימים רבים לגמלאות, וגם הוא זכור לתלמידיו בהקשר לספורט. אז מה ייחודו? מה הביא עשרות מורים ותלמידים לחגוג עמו במלאת לו 90? על כך בכתבה של גבי איתן. מצאתם את הכיתה הזאת, זה הספרייה. בואו, מחכה לך פופקה, לא להתרגש יותר מדי. טוב. היום יום הולדת, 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 היום יום הולדת. הפתעה, הפתעה. דוב קדרון, מדליה. זה נדיר. נכון. וזה חלפון שוקי. נו, זה גלעד. קהל גדול. מבקשים להיות בשקט. אני רוצה להגיד שאשתי באה לבית הספר לחפש אותי, היא לא הייתה צריכה לשאול את השרת איפה אני מלמד. לפי הכל היא ידעה באיזה כיתה אני מלמד. אוקיי, כבוד ראש העיר, יהודה בן חמו, מורים, תלמידים, חברים ומשפחה יקרים. האירוע בנוי מתקיים מדברים שתאמרו, מדברים שתברכו ואנקדוטות או סיפורים מעניינים שתספרו. שלום לוותיקי הדור. גם מורים וגם תלמידים. בית הספר הזה נבנה בזכות מורים. משה הוא אחד מהאנשים שבנה יחד איתנו את המסגרת. כשהיינו יושבים בישיבות הציונים, משה היה סנגור. לא, צריך לתת לו, צריך לתת לו אפשרות, אולי יתקדם ויהיה בסדר. משה לא כעס על תלמידים. זה למדתי ממנו. אין לי חוס, יש לאהוב תלמידים, להעריץ אותם. אווירה כזאת שהוא נסח עלינו, זה אתה יכול למצוא רק באמת בפרשת השבוע. כארי, כלוי התנסה, יתגבר וימשיך הלאה להוביל את המשפחה, את החברה הסובבת אותו. אני זוכר את משה כאיזה מין אב רוחני כזה שלנו, לא המורה. אנחנו היינו מדברים איתו, לא, אפילו לא קרא לו למורה, קרופניק. ואני לא יכול לשכוח את המשולשים, שנקודה אחת במשולש הייתה ביבי, בירג'יטו. אני אספר לכם משהו קצת שונה ממשה. כולם פה תלמידים טובים והיו 100%. אצלנו משה היה נכנס בבוקר לכיתה, בוקר טוב, שוקי החוצה. דבר אחד הוא לימד אותי, הוא ראה שמתמטיקה היה לו קשה להכניס לי. אמר לי שוקי, תשמע, אתה תהיה סוחר, תקנה בשקל, תמכור ב10 שקלים, תרוויח 10%, מצוין. משה היה מוכר לטוטו, לטוטו. בגלל ששחקתי כדורגל כל יום חמישי, אני מפגש עם בטוטו, הוא היה בודק, מסדר וזה, משקיע. קומבינות, היה עושה מתמטיקה בטוטו.
שיחקתי כדורגל, וכל פעם שהיינו מנצחים, אז בשיעור הראשון מתחילים לדבר על הכדורגל, על המשחק, הפקעת גול, לא הפקעת גול. מישהו לא עשה שיעורים, אז הוא גרופניק שאל, והוא אומר, אף פעם לא היה עושה שיעורים. הוא אומר לו, עשיתם שיעורים? עשינו. סבוב ישב על קרן שור ואמר, חרשנו. נכון, זה המשפט שלו. והוא מזהה כל אחד, ליד. בוא נה, אתה יודע, לי לקח זמן לזהות אנשים. אבא, הצלחנו לרגש אותך? נכון. כן? זאת הייתה המשימה שלי. טוב, בסדר, אז מה, פחדת שאני אקבל את זה יותר מדי קשה? עוד הפתעות בדרך למשפחה, אנחנו לא נגלה לך. אתה יכול לנחש? אני יכול לנחש? למגרש כדורגל? זה מסע בעקבות החיים שלך. זה חם. לא, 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 אנחנו לא נגלה לך. כדורסל? אנחנו לא נגלה לך. לא, בסדר. אוקיי. למה היה חשוב לך לבוא לפה, אבא? כי זה אנדרטה ללוחמים נגד הגרמנים. יהודים, היהודים שלחמו באיפה? כן. בצבא האדום? בצבא האדום. והיו לך חברים שלחמו בצבא האדום שיהודים שאתה זוכר? בוודאי שיש. שאתה יודע שנהרגו במלחמה? לא נהרגו, לא יודע איך כאלה שהם נהרגו, יש כאלה שנהרגו, יש כאלה שלא. שירתו איתי ביחד ולחמנו יחד. שלום. שלום. שלום אדוני, מה שלומך? אתה מוכר לי. אני מוכר לך? כן. אתה שפיגלר מוטלה. מה שלומך? שדרן כדורגל, ברוך השם, בסדר. אז אתה גר בכפר סבא? נכון, תבוא לבקר במגדלים, מגדל ים התיכון. ואתה תפגיש שם עם אלוף הברידג' של כל המגדלים, של כל הארץ. שזה אתה. שזה אני. בבקשה, אתה רואה? אתה היית אלוף בכדורגל, אז אני אלוף בברידג'. אז רגע, אתה נולדת ברוסיה או ב... אני נולדתי בירושלים דליטה, בווילנה. זה לא סתם, ולחמתי בצבא האדום גם במנג'וריה. אף אחד, זה אף אחד לא יודע, זה אתה שומע. ובאיזה שנה עלית? עליתי ארצה ב-1949. הוא היה שחקן כדורגל אצל מנואל שפר, הקבוצה היחידה שהגיעה לרבע הגמר באולימפיאדה. אני צריך לספר. והוא תקע את הכל לשוויון לשוודים. נוסר שם אחד אחד. אני תמיד אהבתי לשחק ולמצוא בקהל כאלו שמבינים. הוא מבין. כל יום שישי היינו נפגשים באיזשהו מגרש בכפר סבא, משחקים כדורגל משעה חמש עד להדלקת נרות. אז לא רק אתה היית כדורגל, גם אני הייתי כדורגל, יש לנו משהו... לא, לא. יש לנו משהו משותף. לא רק אתה היית, גם אני הייתי. לכן הבנתי אותך. לכן הבנתי אותך. אני זוכר שהיית שם לי כרטיס על השולחן של המדריך, בתוך מסגרות למדת. ואתה מורה יבוא לראות אותי. אני זוכר את זה עד היום. אבל שייבת לי 700 שעות. זה השוואגי שלנו, השותף שלנו. היית מדריך שלו של מסגרות, לא של מתמטיקה? אז השבוע היה, הייתי מדריך מקצועיים. עד איזה שנה עבדת באורט? עד באורט כפר סבא, עד 84. לא, ופה בנתניה. בנתניה עבדתי עד 63. כשאני עזבתי את אורט, אז הוא הבין שאין לו מה לחפש שם. איך ההפתעה השנייה הייתה? בסדר גמור. רק בסדר? מה אתה רוצה שלא יהיה בסדר? אם אתה רוצה להשפיע לי על כל פגישה, זה בסדר. רק בסדר? אתה נציין רק בסדר לאירוע הזה? נו, בסדר, זה בסדר, זה בסדר. חשבתי שנפגוש גם את יהודה ברקן, כי הוא הבטיח בגיל 90 לבוא לשחק. תגיד, אנחנו גמרנו את היום? גמרנו. גמרנו את היום? עוד לא. אוי, קרופני, קרופני, קרופני. אחד הדברים שאנחנו לא נשכח, מה שגם בית ספר אור, זה הקטע הזה שאתה בדומיננטיות שלך. הבטחתי לך שבעזרת השם אני אבוא ויפגוש לך בגיל 90, ובאמת אני רוצה להגיד לך שחלק מהברכה התקיימה, וזה שאתה הגעת לגיל 90. החצי השני זה בעיה, נסביר רק אם לא. כי מסתבר שהחבר'ה חוגגים לך יום הולדת ביום שישי. רופני, מסתכל, איך אני יכול ביום שישי, קניות, דגים, אוכל, מה? אני לא יכול. בעזרת השם, מה שאני מבקש ממך זה ביום הולדת של 100, לא ביום שישי, באמצע השבוע. אני אשמע, ביי. נורא התרגשתי לראות כל כך הרבה תלמידים מכל מיני מחזורים. זה היה מאוד מרגש ומשמח מאוד.
וכדי לסגור את המגזין עם אווירת הנוסטלגיה ששרתה עליו, נלווה עכשיו את אבי הממון, האומנית והעוצרת, אשר המציחה את בית הוריה בעקבות הריסתו, באמצעות תערוכה אישית ונוגעת על החיים בילדותה באותו הבית. כתבתו של ישראל לנצ'נר. מגרה היא דבר שמן הסתם מאחסנים בו דברים, לפעמים פותחים אותה, מסתכלים בדברים, לפעמים הדברים סגורים. פה פתחתי מגירות, הכנסתי לתוך המגירות שלקחתי מתוך הבית חפצים, חפצי זיכרונות. מגירות זיכרון, בן גוריון 31, היא התערוכה שהפקתי לזכר ההורים שלי והבית שבו גדלתי עם אחיותיי. הבית נבנה לפני 70 שנה על ידי הוריי, רבקה וישראל כץ, חלוצים שעלו לארץ, בני 16. האחיות שלי ואני גדלנו בבית הזה, בית מטופח עם גינה נפלאה, גג אדום ומרפסת גמדים קטנה בראשו. הרבה אהבה והרבה שמחה היו בבית הזה. לפני שנתיים נהרס הבית, ועל האדמה הזאת נבנה בית דירות חדש ומפואר, ובבית הזה גרים היום ביתי וחתני, אחותי עם בעלה. זו סגירת מעגל. אני הרגשתי צורך לתעד את כל מה שקרה בבית, ולפני הריסתו צילמנו מאות אם לא אלפי צילומים, לקחנו את כל החפצים, לא אכלתי להשאיר שום דבר בבית, הכל הוכסן בתוך הארונות של הבית שלי. לא ידעתי מה אני אעשה עם זה, והיום לקראת קבלת המפתחות בבניין החדש, הרגשתי שזה הזמן, שאם לא אעשה משהו עם הדברים האלה, אני לא אעשה לעולם. התחלתי ליצור עבודות רדימייד, מין עבודות פיסוליות קטנות, וצילומים, השתמשתי בצילומים. ורציתי ליצור כאן אווירה של משהו שהולך ונמוג, הולך ונעלם כבתוך השן. הראיתי את הפיסול שאני רוצה להראות מבעד לרשתות ומבעד לגרבי ניילון שיצרתי בהם רכבות וחורים, כמו זיכרון שהולך ונעלם. חלק חשוב של אמא שלי זה למשל החוטים, הכפתורים. הייתה יושבת עם משקפי שנפיל שלה, יושבת במטבח, ושם היא תפרה. שם היא בישלה, שם היא תפרה, היא עשתה את הכל במטבח. לכן גם הכנסתי תמונות שלה, כיסיתי אותם בגרבי ניילון, הכנסתי לשם כפתורים, רקמתי, קראתי קצת. ועשיתי את מה שהיא עשתה, ואת זה הצגתי בתערוכה. לקראת הריסת הבית, חברות יעצו לי, אל תלכי לראות. אל תלכי לראות, זה טראומה, זה קשה. ואמרתי, אם אני לא אלך, אני לא אסלח לעצמי כל חיי. והלכתי וראיתי, וזה היה קשה, קשה מאוד. אני צילמתי
והדמעות זלגו, והמשכתי לצלם. ידעתי שאני חייבת את זה אצלי בבית, לזכור. היה בית, הוא איננו, אבל היה בית, ורציתי שזה יהיה מתועד. הבית, היה לו מספר, בן גוריון 31. ורציתי את המספרים של הבית, ואמרתי לקבלן שהטרקטור, השופל, שבא להרוס את הבית, אני מבקשת את המספר, אני לא יכולה להגיע להוריד אותו. והגעתי מאוחר מדי. הגעתי שכבר המספרים היו למטה, הבית היה בתהליך של הריסה, וויתרתי. אבל משום מה, ואני לא יודעת איך זה קרה, המספר נשאר תמיד בראש הערמה. ולקראת סוף הריסה, פשוט היה צריך ללכת, לעלות על הערמה ולמסור לי אותו. ויש לי את המספר, ואני נורא שמחה, וזה חלק חשוב מאוד של התערוכה. מאוד חשוב לי לשמר את הזיכרון. זיכרון של הבית שגדלתי בו, וזה מפני שהיה לי טוב שם. אהבתי את הבית, הייתי מאושרת בבית הזה. לשמר זיכרון זה דבר טוב, אבל אני פה מרגישה שאני צריכה להיפרד ולהגיד שאני סוגרת דלת ופותחת צוהר אל עתיד ורוד, אל זיכרונות חדשים שנרקמים בין קירות הבית החדש. זה מין פרידה, אבל התחלה חדשה. עד כאן להיום. מזכירה לכם, מעכשיו, שני מגזינים בעלי תכנים שונים כל חודש. מועדי השידור מופיעים כעת על המסך. ניתן לפנות אלינו בטלפון או כתובת המייל שלנו. וגם הערוץ שלנו ביוטיוב, הקישו TV כפר סבא. אנחנו שם. להתראות.